תשובה ישראל. ברוך השם, המלאכים הגיעו. תודה רבה, תודה רבה, אלפי תודות. באמת שמגיע לכם שובה ישראל, כל הברכות. שהקדוש ברוך הוא ישמור לנו על הרב ישעיהו פינטו הצדיק, שבזכותו פתח לנו כאן בוונטורה את הישיבה שלו. כל כך הרבה אנשים מרגישים טוב ושמחים כל השנה. כל שבת, כל חג, ברוך השם, הכל בשפע. בעין טובה. ומכל מקבלים את בטח הבית באהבה, בלי עין רעה, כל מה שצריכים באים לשוב הישראל ומקבלים מיד, אפילו לתרופות של בעלי. כל שבוע הם דואגים לנו, ממש מלאכים, ואני מתפללת כל הזמן עליהם שיצליחו ושכולם יפתחו את הלב ויעזרו להם להמשיך ולעזור לכל מי שצריך. ושוב תודה רבה לכם, שובה ישראל, שנה טובה ומתוקה. שנה טובה. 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 בדרך של האבות הקדושים שלנו, בדרך של האבות הקדושים שיזכו ללכת במסירות נפש ובקדושה בעבודת השם אמיתית.